לבדוק בחברה היהודית, אגב, לא רק בחברה היהודית, אם תסתכל בתוך אזרחי ישראל בשנים האחרונות, איזה קבוצה יצאו ממנה הכי הרבה פעולות טרור, זה הקבוצה של הציונות הדתית, בין אם זה בשטחים או בתוך שטח ישראל. ואני, כמישהי שלא משתייכת לקבוצה הזאת, לא הייתי מסיקה מזה שהציונות הדתית זה קבוצה של מאות אלפי אנשים שהם אלימים ומסוכנים ושלא לגיטימיים. נקודה מעניינת שיר. ואני חושבת שיש לנו, אני רק רוצה להגיד שאני חושבת שאנחנו, כן. המציאות הישראלית היא מאוד מאוד מורכבת, ראינו את זה גם עכשיו, למשל עם החברה החרדית, יש פה אתגרים מאוד מאוד גדולים לייצר חזרה את האתוס הלאומי ולחיות ביחד פה. הלוואי. זה ממש תחושה... האחרונה של חברה שמתפרקת, כן. ואני חושבת שבסוף בסוף יש פה הרבה הרבה תקווה, כי עדיין גם בנקודה הקשה הזאת, הרוב המוחלט, מיליונים של גם של יהודים, בשלום. גם של ערבים, גם חרדים, גם חילונים, רוצים לחיות בשלום ביחד, אוקיי. וזה בסוף הסיפור. דקלה אהרון שפרן, הוא רוצה להעיר משהו. כן. ברשותך, אני רוצה להוסיף משפט, שאני כן. חושבת שבהקשר הפוליטי, כמה שנראה שהדבר הכי רחוק מהנקודה הקשה הזאת זה שותפות פוליטית יהודית-ערבית, אני חושבת שדווקא עכשיו הדבר שהיה מרגיע את הרוחות ויכול להוציא אותנו מהמקום הזה למקום טוב יותר, הייתה ממשלה שהיא עם שותפות פוליטית יהודית-ערבית. אני ממש מצטערת שגם המנהיגות הערבית כן. וגם היהודית לא גילו מנהיגות פה, בחרו ללכת למקומות הפחדניים, המבדלים, במקום לצאת בקריאה משותפת, שזו דווקא הזדמנות לפתור את הבעיות. הדברים נאמרו, נקודה ברורה. דקלה אהרון שפרן רק רוצה כמובן להעיר משהו לגבי הדברים. כן, קודם כל אני חייבת להגיד, בתור כתבת בריאות שמקבלת את תמונת המצב של הנפגעים מאז תחילת ההסלמה, אני לא חושבת שבאמת אפשר לעשות השוואה בין מספר האנשים שנפגעו על ידי טרור יהודי לבין מספר האנשים שנפגעו מטרור ערבי. ובנוסף לזה, אם שיר מדברת על אנשי הציונות הדתית שגורמים לכל כך הרבה אירועי אלימות, ככל שזכור לי, מרב אירועי אלימות שהיו בישראל בשנים האחרונות היו מהצד הערבי ולא מצד הציונות הדתית. כן, גם שיר בעצמה גם... לא בטרור הלאומי. לא לגבי טרור לאומי. כמה בני אדם, כמה בני אדם, כמה חיים של בני אדם נלקחו על ידי בני הציונות הדתית בשנים האחרונות? בואי תסברי את אזננו. למה זה שאלה רלוונטית? זו שאלה... על זה את מדברת, את מדברת על אלימות מצד בני הציונות. לא, אני מדברת על פעולות טרור לאומי, גם לזרוק על אנשים אבנים, גם אם הם לא מתו, זה טרור לאומי. את מדברת על כתובות של תג מחיר שהן חמורות, אבל אנחנו מדברים כאן על חיים של אנשים שנלקחים על ידי פעולות של הצתות, של יידויי אבנים, של ירי. נכון, אז בואי, אל תשווי כאן בין הדברים, מכיוון שאי אפשר להשוות בין הדברים. גם הציונות הדתית עשתה פעולות כאלה, ואני חושבת שמי שאכפת לו ממדינת ישראל לא מתרכז עכשיו לא בקומץ, לא של הציונות הדתית ולא של הערבים. אני חושבת שמי שרוצה להסתכל על המציאות בעיניים, לא יכול לדבר על פרופורציה של פעולות של תג מחיר, של, של כתובות וכאלה ואחרות, לעומת אנשים שפועלים בירי, יידויי אבנים שלוקחים חיי אדם, כמו יגאל יהושע, שאתמול הובא למנוחות לאחר שנרגם בלוד. אני שייכת לקבוצה של יהודים חילונים, הקבוצה שידיה הכי הרבה נקיות מהדברים האלה, יותר מחרדים וערבים והציונות הדתית. ואני אומרת לך, כמי שמשתייכת לקבוצה הזאת ולא אומרת, אז זה אומר שכל יתר הקבוצות לא צריכות לחיות איתי פה, אלא אני אומרת שאם יש קיצונים בחברות מורכבות, חלקן עם בעיות מאוד קשות, אנחנו צריכים להתמודד עם זה, כי בסוף, בסוף יש פה, אם את מדברת על הציבור הערבי, יש פה 2 מיליון איש שרובם המוחלט לא לקח שום חלק בפעולה אלימה. ואני חושבת שבדיוק בשם זה את לא יכולה להטיח כאלה האשמות. שירה, הוויכוח... בדיוק בשם זה את לא יכולה להטיח האשמות כאלה בציבור רחב ישראלי שלא נכון. אבל את לא יכולה להטיח כאלה האשמות בציבור כל כך גדול בחברה הישראלית על מנת להשיג דו-קיום. אני אתתחת. מכיוון שהדו-קיום הוא גם בין האנשים בחברה הישראלית. אני לא התחתי, אני תיארתי מציאות. שיר נוסצקי ודקלה אהרון שפרן. הוויכוח הזה, לצערנו, גם לא הסתיים כל כך מהר בלי קשר לשידור, אבל לשידור כן יש איזשהו דדליין. שיר נוסצקי, מייסדת עמותת האם ראית את האופק לאחרונה, דקלה אהרון שפרן, תודה רבה. זה היה ויכוח מאוד פורה, צריך לומר. טוב.